שלי נפל, אמרת שאת עוזבת, ומסתכל לתוך עינייך הכחולות, עכשיו הן חשוכות ריקות מרגש. כל הלילה לא נרדם לבד, עובר מצד לצד ולא רגוע, זה כואב בתוך הלב כי יש עוד געגוע. מתגעגע ולא מבין לאן הלב שלי נוסע, ומרחב מתגעגע, זה לא חולף, עוד תראי שאשתגע בגללך. מתגעגע ולא מבין לאן הלב שלי נוסע, ומרחב מתגעגע, זה לא חולף, עוד תראי שאשתגע בגללך. אהוב שלי, המון מזל טוב. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. אושר, אושר, אהבה, בריאות, הצלחה. תמשיך להיות הילד הכי מדהים בעולם שכולנו אוהבים. תעשה חיים שם בתאילנד. ואל תדאג, את העוגות אני אוכל כאן בארץ בשבילך. כשתחזור אנחנו נחגוג כמו שצריך ונעשה חיים. ונהנה קצת מהחופש שנשאר לנו. אני אוהבת אותך, ואתה כל כך חסר לי, ואתה לא מבין כמה מתגעגעת אליך. כמה שהמרחק גדול, ככה האהבה שלי יותר גדולה. זהו, תמשיך לעשות חיים שם, תחגוג ותהנה ותשמח. אני אוהבת אותך ומקווה שתהנה מהסרט הקצר שהכנתי לך. שולחת לך נשיקות וחיבוקים. יאללה, התחלנו. לאחי יקר, המון המון מזל טוב. לרגל יום הולדתך ה-16. כן, היא צוחקת ואומרת לי אתה מצליח. שתצליח, את מצלמת? אז אני ממשיך. תצליח בכל מעשי ידיך, בכל דרך אשר תפנה, תצליח עם אלמוג, ואם לא עם אלמוג אז מישהי אחרת. אלמוג עושה לי לא. והדלת גם עושרת לך מזל טוב, ועדן מכינה לי עכשיו סנדוויץ', אז היא לא יכולה להגיד לך מזל טוב. וזהו, שתחזרו בשלום, תצאו חיים, תמשיך להיות כמו שאתה. עדן שקט. וזהו, רק תצליח. עוד פעם, תגיד. אוהבים, לירן, עדן ועדן הקטנה. גיסי, המון מזל טוב עד 120, המון אושר, בריאות, תהנה שם בתאילנד, אתה חסר פה. אני לא יכולה כבר לשמוע את השם שלך פה, מרוב החפירות עליך. מחכות שתחזור, תמשיך ליהנות, תש לכל המשפחה. פית, מזל טוב עד 120, אושר ואושר, בריאות, שכל משאלות לבך יתגשמו, שתמשיך באהבה, מקווה שאתה נהנה, מתגעגעים אליך. מזל טוב, אוהב אותך פית. היי צחי, רציתי להגיד לך שאנחנו ממש מתגעגעים אליך פה ושיש לכם הולדת שמח. אתה בן 16. אתה בן 16, יש לך אופנוע ים, וזה תהנה. תחזור, תקנה לי ג'וסי אמיתי, תקנה לי ג'וסי תיק, וזהו, אני אוהבת אותך. ביי. מאיפה להתחיל? סתם, לא. לצח, שיהיה לך יום הולדת שמח, ועד 120, ואני מתגעגע אליך, ואוהבים אותך פה, וכאילו תהנה שם, ויום הולדת שמח אחי, ומה עוד? לא יודע, כאילו מה? כל מה שאני מאחל לי, אני מאחל לך? לא? בסדר? אלמוג. אוהבים אותך. שר החיים שלי, מזל טוב עד 120, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, תעשה חיים, תנצל כל רגע, אוהבת ומתגעגעת. צח, המון מזל טוב, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, אוהב אותך, אח שלי, מתגעגע אליך פה. זיין הרבה בתאילנד, זייר מליידי בוי, מתגעגעים אליך פה. צח, המון מזל טוב עד 120, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, אוהבת ומתגעגעת המון. אל תביא בתאילנדיות, זה מגעיל, יש לך חברה פה שמחכה לך. אתה יודע, תאילנדיות הן קוקסינליות וזה, בלאגן. אני גם רוצה לדבר, אבל יא בן זונה. לא, עכשיו תבוא לפה, אני אהיה באמצע. אבל היא עוד מצלמת, אין לזה עריכה, היא לא איזה מקצוענית. עכשיו אתה חן.
חן רוצה לאחל, דבר. רגע, תן לי פה זה יפה. יאללה כבר חן, אבל זה מצלם, נו די, תפסיק. צח, שיהיה לך מזל טוב, שתחגוג את היום הולדת שלך בתאילנד, שיהיה לך כיף, ושלא תשכח מהחברים שלך, למה שלא תכיר לנו חברים בתאילנד. נשמע לך, התאילנדים האלה לוקחים את כל החברים בעולם. די, זה לא... לא חדש, תמשיך, אתה. ושיהיה לך מזל טוב ושאני אוהב אותך, ושיש לך כושר, ויושר, ואושר, ובושר, ושתצליח, ושתאהב את אלמוד כל חייך, נכון הילה? נכון. הנה, אתה רואה, אפילו הילה אמרה כן. ושאני אוהב אותך, למרות שאתה גר בגלגל ושאתה עשיר, ושאתה פרסי. לא נורא, נו, זה בסדר. מבוזר אחי היקר, אנחנו כבר שוכחים אותך, אל תדאג. יש לך יום הולדת, אתה חסר לנו. מזל טוב, אוהבים אותך, עד 120. לך שתחזור מתאילנד, ונחגוג לך כמו שצריך, ומעבירים את הגלגל אליך לבד. גלגל, זה שווה. הכל עובר אליי, רציתי להגיד לך שאני אוהב אותך מאוד, מחכה שתחזור. וואלה, אתה אח אמיתי, חודש לא נראה אותך, מה זה חודש? אנחנו מתגעגעים אליך, מחכים לפוקר איתך. מה לא מחכים איתך? מהשבוע הראשון שהלכת, ראינו אותך מצטלם עם האיזות, כבר התגעגענו. וואלה, רק תעלה ותצליח, אח שלי היקר. ווואלה, בשבילך, אוהב אותך! אח שלי היקר, מזל טוב עד 120, תצליח בכל מה שתעשה, אוהב אותך ותהנה בתאילנד. מזל טוב. צח, המון מזל טוב, אוהב אותך, תהנה, מתגעגעים פה, תזכה לאושר, ותשאר כמו שאתה, ככה אנחנו אוהבים אותך. והמון מזל טוב. יאללה, סלמן מאחר לך שתחזור. הוא כבר אומר שהמשחקים של הפוקר זה כבר לא אותו דבר. אין כסף בקופה, מיתון, אתה לא מפסיד להם יותר. בקיצור, הוא אוהב אותך, שיהיה לך מזל טוב. הוא אוהב אותך. וזהו עכשיו, ימשיך כבודו התימני. ואחר כך חלק עם האופנוע שאני בפעם ראשונה. מזל טוב כפרה, ואחר כך החליק עם האופנוע של דודה פעם ראשונה. עד 120 שיהיה לו גם. הוא לא פוטוגני. נילי, אני הולך לראיין את האתיופית מה-MPM. נילי. יאללה, אחר כך אני תכף להתחיל. לא, זה היה סלמן. זה היה סלמן, לא? סלמן. צחי, אנחנו אוהבים אותך, שיהיה לך עד 120 מזל טוב, המון אושר ואושר. ויש לו חברה. מההתחלה. רגע, די, אש! תהנה, אוהבים אותך, עכשיו ימשיך כבודו. רגע, עצור מההתחלה. תיזהר מפות מלאכותי. די, ראש שלו ירד. מסע, אתם לא מבינים? הכל שקרים. הוא נוכל. צחי, המון מזל טוב עד 120, אני מאחלת לך רק טוב, וקורן בחו"ל, אז הברכה ממני וממך. אני מתגעגע לציצי שלך. די, נו, תפתחו תודה. חסר פה. מה זה הלוויה? נו, תהיה אתה קודם, יאללה, נו. תסגרי חדש. עוד פעם, מההתחלה? אז כלומר, זה לא יחזור לי, מה שאמרת. נו, דבר, מה, אתה ילד? מה, אתה טמבל? למה אתה מתחיל? דבר. יואו, שכחתי את הטקסט. צח, אני מוסרת לך המון מזל טוב. תהיה בריא, תעשה חיים. אנחנו אוהבים אותך, אנחנו איתך, צח! כן! עכשיו תקשיב, אבא עכשיו העיר אותי משינה, אמר לי בוא תגיד מזל טוב. לא רוצה להגיד לו מזל טוב! מי הוא בכלל? אני אוהבת אותך, נשיקות חמות, אוהבים אותך צח, מכל הלב! יאללה. ההורים שלו רואים את זה.